חשק בעולמות העליונים נקרא בחירה. וזה מבלבל את העולם. כי בתחתונים חשק נקרא תאווה אישית. השתוקקות עצמית, פרטיות, אנוכיות. אנשים אומרים, אבל מתחשק לי. מתחשק לי זה, מתחשק לי זה. זה נובע מעולם הרוחני. בינה, בעולם הרוחני. כשהיא חושקת, אז זה אומר שהיא בוחרת. אבל אם אדם חי את בחינת המלכות, את העניינים הגופנים, את העניינים של העולם הזה, אז החשק הוא רק תאווה אישית. אז אנשים לוקחים את ערכי הנשמה, הופכים אותם לערכים גופניים, רואים אותם כדבר נעלה, אבל זה הביזוי של השפחה, שלוקחת את הערך של הגבירה, והשפחה עצמה רוצה להיות גבירה. אז כאשר אדם אומר, מתחשק לי, שידע שכשהוא חי את החשק שלו, מה שבא לי, אבל הוא עדיין חי את העולם הזה, חיים גופניים, חיים של זמן ומקום גשמיים, של מטרות שנתונות לעולם הזה, שידע שהחשק הזה זה מה שמפריע לו בחיים. אבל בעולמות העליונים, כשהוא כבר תיקן משהו, נאמר שהוא כבר אוהב את חבריו, יש לו ערכים שהוא חי בהם, במקום שאתה כבר בעל ערך, או שאתה כבר אוהב, שם החשק הוא טוב. אבל יותר טוב לחיות עם בחירה רעיונית, שאנחנו מלמדים את עצמנו לחשוק אותה, ולא מה שאנחנו חושקים, אנחנו אומרים שזאת האמת. לא לבחור את החשק, אלא לחשוק בבחירה.